שרית, אנחנו מדברים הערב על ללכת עד הקצה. כן. למה חשוב בשלב הזה לקחת אותם עד הקצה? חשוב לי שהמתמודדים שלי פגשו עם, עם הפחדים שלהם ועם האתגרים שלהם, כי מי שלא מנסה, לא יודע אם הוא יוכל להגיע לזה אי פעם. אביב, מתי אתה הלכת פעם אחרונה עד הקצה? אני רוצה להאמין שאני כותב שירים, ואני בדאון שלי האמיתי, זה סוג של קצה, ואני מביא את זה לקהל שלי, את הדברים האלה, את התחושות. וכל אומן, בכל הנבחרות כאן, יאלץ לצערי ולשמחתי ללכת לקצה כדי לחזור ולכתוב על זה שירים, כי אחרת אין לו סיכוי.